שלום לכולם, אני פרופסור גבריאל הלוי מהפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. באמת יש צדק במשפט הפלילי? בואו תראו את המקרה הבא. שני אנשים רוצים לרצוח אדם שלישי. הם שונאים אותו, אבל הם לא מתואמים ביניהם. כל אחד מהם בנפרד רוצה לרצוח אדם שלישי. הראשון אומר, איך אני ארצח אותו? הוא חושב ואוסף מידע לגביו ומגלה שאותו אדם אוהב להתבודד במדבר לפעמים ימים עם ממייה אחת. אומר אותו אדם, אני אתגנב אליו באישון לילה, אפתח את הממייה, ארוקן אותה, הוא כנראה תוך כמה שעות יבין שאין לו מים, ינסה להגיע לאיזשהו מקום, יישוב, וככל הנראה יתייבש. לא יודע, לא בטוח, ככל הנראה זה מה שיקרה. אומר השני, שלא מכיר את הראשון, לא יודע בכלל על התוכניות של הראשון, איך אני ארצח אותו? אני אגיע אליו באישון לילה, גם הוא יודע על ההתבודדות במדבר. עטפטף לו לתוך הממייה רעל קטלני. שתי טיפות על הלשון והוא מת במקום. והם מוציאים לפועל את התוכנית שלהם. אלא שהם מוצאים לפועל את התוכנית שלהם בסדר הפוך משהזכרתי. הראשון שמגיע הוא המרעיל. הוא מגיע, פותח את הממייה, מטפטף רעל, סוגר ונעלם. דקות ספורות לאחר מכן, מגיע השני, פותח את הממייה, שופך את המים עם הרעל ונעלם. מגיע הבוקר, אותו אדם מתעורר, רוצה לשתות, מגלה שהמכל ריק, הממיה ריקה, מנסה להגיע לאיזשהו מקום יישוב, אבל היום חם והדרך ארוכה, והוא מתמוטט, מתעלף, מתייבש ומת. מגלים את הגופה שלו, אולי כעבור כמה שעות, אולי כעבור כמה ימים, אבל מסתבר שכל הלילה פעלה מצלמה שראתה בדיוק את מה שהתרחש. יודעים בוודאות מה קרה. מיד מגיעים לשניים, עוצרים אותם, הוא מת. ולכן מאשימים אותם, כל אחד מהם בנפרד, ברצח. גרמת למותו של אדם, יש כאן אדם שמת. טוען הראשון, המרעיל. אני יודע שבמשפט פלילי, כשמאשימים אדם ברצח, צריכים להראות שהוא גרם. למוות. מה סיבת המוות? המומחה שלכם אפילו אומר שסיבת המוות היא לא הרעלה, היא התייבשות. אני לא גרמתי להרעלה. הוא התייבש, הוא לא הועל. אני זכאי, לא אני גרמתי לו למוות. אומר השני, במשפט השני. נכון, הוא התייבש. נכון, אני רוקנתי את הממייה, אבל רוקנתי את הממייה המורעלת. אלמלא אני הייתי מרוקן את הממייה, הוא היה מת מיד, מהרעל. אני הארכתי את חייו, אני נתתי לו סיכוי לחיות. ואתם רוצים להעמיד לדין אדם ברצח על כך שהוא האריך את חייו של אדם אחר? איזה מין היגיון זה? גם אני זכאי. אם הוא זכאי, אז על אחת כמה וכמה, גם אני זכאי. צודק או לא? שניהם זכאים. במשפט הפלילי אנחנו רוצים שהכללים יהיו מסודרים, ברורים, חד משמעיים. אנחנו לא רוצים לינץ'. אנחנו לא רוצים שאנשים יגידו, אבל יש לי תחושת בטן שהוא אשם. אנחנו נרצה כללים ברורים, סדורים, חד משמעיים. אבל מצד שני, אני לא יכול להתנתק מצדק. משפט פלילי, המשמעות שלו היא צדק. להאשים או לא להאשים, להרשיע או לא להרשיע. אחד החסמים שאנחנו מנסים לייצר כדי שלא תהיינה טעויות, זה שבמשפט פלילי אנחנו מרשים ברמה של מעל ספק סביר. מעל ספק סביר זה רף גבוה. צריכים להוכיח את האשמה כשיש לנו ראיות חזקות. 50-50, לא מספיק טוב. אז מה אנחנו עושים במקרה הבא? שני האנשים רוצים לרצוח אדם שלישי, אלא שהפעם הם קצת פחות מתוחכמים. איך נרצח אותו? כל אחד בנפרד, הם לא מתואמים. ניקח אבן ונזרוק עליו. אבל כל אחד בנפרד. הם לא יודעים אחד על השני. אחד עולה על גג של בניין אחד, השני עולה על גג של בניין שני. שניהם מסתכלים, ממתינים שיגיע אחרי יום עבודה קשה, והוא מגיע. שניהם זורקים אבן. בו זמנית, אחד פוגע, אחד לא. רק אנחנו לא יודעים מי מהם פגע ומי מהם לא פגע. אנחנו יודעים בוודאות שאחד פגע, אבל אנחנו לא יודעים מי מהם. מגיעים לבית משפט, שוב, כתב אישום ברצח. אומר הראשון, אני מודה שזרקתי את האבן. אני מודה שגם רציתי לגרום למוות. יש סיכוי גם של 50 אחוז שאני זה שפגע בו. אבל יש גם סיכוי של 50 אחוז שלא אני זה שפגע בו. 50-50. זה לא מגיע לרמה של מעל ספק סביר. אני זכאי. לא הצלחתם להוכיח את האשמה שלי ברמה שצריך. ברמה שהחוק דורש. ומה אומר השני? בדיוק את אותו דבר. אז יש לנו כללים, ברורים, חד משמעיים, אבל האם זה צודק יהיה לזכות? האמת היא שיש תשובה שהיא פחות טריוויאלית ממה שנשמע לשני המקרים האלה. כדי להכיר את התשובה צריכים ללמוד קורס במשפט פלילי, נדייק, קורס בדיני עונשין, בחלק המהותי של המשפט הפלילי. הסטודנטים שלי בקריה האקדמית אונו יודעים את התשובה. ולא רק לשאלה הזאת, לשאלות הרבה יותר מורכבות. ומה איתכם?